יעזור לכם, יהיה פה ועד. ברוכים הבאים לעולם מחדש. חוזים אישיים אאוט, הסכמים קיבוציים, התאגדות, ועד. המסר הוא לא לפחד, בוקר טוב, לא לפחד. זה מה שכולם רוצים עכשיו. עבודה מאורגן. עברנו את שליש החתימות, ואנחנו הגוף שמייצג כרגע את העובדים. באורג' קם ועד, זה נקודה, זה סוף פסקל. השלים האחרונים, כבש טרנד ההתאגדות, מגזרים, שעד היום היו רחוקים מאוד ממנו. אני אומר, בוא כך אחריות, אתם צועקים עולה. מתאגדים. זה החל בפלאפון, בסלקום, נמשך בחברות הביטוח, בשוק ההון. יש כרגע סכסוך עבודה. תהיו ערנים ונחושים. ובשבוע שעבר, השתלט אפילו על המעוז המובהק ביותר של השוק החופשי, שבו כל אחד לעצמו. חברות ההייטק. אני מתרשם שהיא לא תעבוד. שזה דעתי. פיק ברכיים, אחי, אנשים מפחדים. מי עוד אתה רוצה לדבר איתו? אמרתי לך, אתה כנסי, מפחד אותה למקום שאתה, זה לגיטימי אפילו הייתי. הנה, היא באה. יש! דווקא במקום שבו בדרך כלל מתחבקים ומתנשקים, התרחשה בשבוע שעבר סיטואציה מפוחדת למדי. אני מעדיפה, מעדיפה לא. הגבה זה לא מתאים לי, לא מתאים לי. לא מתאים לי כגבה, אני מצטער. לא. שישמעו אותך כל המדינה. יש מכבה של חצים מאוד גדול שמופעל, ואני רק לפגוש אותך. את עושה משהו שהוא סופר לגיטימי. אני יודעת, אני מאמינה בדרך, ואני לא סתם מהראשונים שחתמו. אם המנהלת של נס לא הייתה פה, האנשים היו פה והם מצטלמים. יושבת עם השגיחה. יש לגיטימציה לדבר על זה. עד לא מזמן היה אלון בן הרוש, עוד איש הייטק, ראש צוות לענייני משהו בחברת נס. אנחנו לא רק מתאגדים, אנחנו העובדים החדשים. אלא שאז החלו בחברה שנמצאת במשבר, קיצוצים ומהלכי התייעלות. בן הרוש, בן 35, אבל כבר לא ילד, החליט להיות אלון חסן, דור 4.5. הגיע הזמן לאחד כוחות, לבוא ביחד כגוף אחד, ולבוא בדין ודברים עם הנהלה על כל הדברים החד-צדדיים שקורים פה. 2,700 עובדים יש בנס, אחת מחברות ההייטק הגדולות בישראל, והשבוע היא הפכה לחברה הראשונה בתחום שעובדיה התאגדו בהסתדרות. אנחנו רוצים לבוא לעובדים ולשאול אותם מה אתם רוצים שיהיה, מה מפריע לכם, מה חסר. זה לא היה קל. מפגשים נידחים עם עובדים מפוחדים, כמו זה שראיתם בנתב"ג, שמספק את נס שירות לרשות שדות התעופה, נערכו בסתר, מתחת לאפה של ההנהלה. לא עובר שום חתול בחברה שאנחנו לא יודעים על קיומו. נס לא יכולה לבוא לעובד ולהגיד לו, לך הביתה אצלנו. אין דבר כזה. אז מה לחבורה של אנשי הייטק ודיבורים על ועד? לאחרונה חווינו קיצוצים בימי חופשה וימי מחלה. בדיוק כמו היחידה הצבאית. לויאליות, אתה אחראי לא רק לעצמך, אלא גם לגורל של החבר לידך. שימו לב לסמנטיקה, למונחים, למילים. הן מאוד לא טריוויאליות כשהן מגיעות מאנשים שעד אתמול האמינו באינדיבידואליזם מוחלט. ביחד תצליח רק להגיע להישגים. למה שאני לא אקבל את הביטחון שהבאת 25 שנה מהחיים שלי לחברה? כל אחד מפארים אותו בסו-קולד חוזה אישי, כדי שהוא ירגיש מיוחד, אבל בסופו של דבר זו אותה שיטה ישנה, הפרד ומשול. נוצר פה בחלק מהמקומות חוסר איזון לגמרי. והחוסר איזון הזה, כאשר הוא בא על רקע של מדיניות מיסים שיצרה פערים מטורפים בתוך החברה הישראלית, ועל זה באה המחאה החברתית, זה המטוטלת אפה לכיוון ההסכמים הקיבוציים. אנשים מבינים שזה לגיטימי להתארגן, לא רק שזה לגיטימי, זה מתחיל להיות מוסכמה חברתית שזה דבר טוב, שזה דבר נכון, שזה דבר שיכול לעודד את השוויון. בעצם אתה אומר, היסוד שגרם לכל התהליך הזה הוא התרחבות הפערים בין העבודה לבין ההון, ותחושה גוברת בציבוריות הישראלית שהחלוקה היא לא שוויונית. יפה, היית יכול לראיין את עצמך. צריך להבין את הדרמה העצומה שמתרחשת כאן בשנה האחרונה. לא עוד רק עובדי המגזר הציבורי עם הוועדים הגדולים, אלא הסקטור הפרטי, העסקי, התחרותי מאוד, שלא מוכן עוד לספוג את הפערים המתרחבים, שכר המנכ"לים המוטרף, והקיצוצים, אלה שתמיד מתחילים דווקא בעובדים. הזמן להתעורר, לרדת למטה, לעזיבת העובדים, כולם לרדת עכשיו למטה. אין לי עבודה!
גם במגדל, חברת ביטוח שהרוויחה יותר מ-700 מיליון שקל בשנה שעברה, החלו העובדים פתאום לדבר אחרת. יש כרגע סכסוך עבודה, ואתה כרגע מפריע להליכה התארגנות. אני מבקש ממך... אני אגיד את זה עוד פעם אחת, אני מבקש ממכם... אתם מפריעים פה... אני מבקש ממך לא להפריע להליכה התארגנות. יש סכסוך עבודה בכל מגדל. במשך חצי שנה ניסה בעל השליטה בחברה, שלמה אליהו, למנוע את מהלך ההתאגדות. העובדים בתגובה השתוללו והפכו אותו להיטלר. מיין פיורר, שטיינר, שטיינר konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nicht zweit als ein Haufen! Zulassen, dass die Soldaten, die für sie verbringen... Die Stadt Feiglinge! Verreiter, Versager! Ganz Europa erobert! בינתיים האש נרגעה, ובתוך 48 שעות מרגע שהחל מהלך איסוף החתימות על הצטרפות להתאגדות, יותר ממחצית מעובדי מגדל היו בפנים. זה כבר לא הנהלה מול עובד, זה הנהלה מול עובדים. מול עובדים. בסוף ינואר גם אליהו התעורר ונאות להכיר בוועד. זימנו לשיחת שימוע של עובדת מאתמול. הנימוקים לזימון, צמצום מחלקת הגבייה, ביטול תקן ראש צוות. אין מקום לקיים כזה שימוע, בניגוד לסיכומים הראשונים. פיתורים על רקע רק של משמעת או אי התאמה. אין צמצומים ואין שום סיבה אחרת. זה אומר דושן, אנחנו ניכנס לפעולה בעניין הזה. תסתכלו עליהם רגע. לא בדיוק מעמד הפועלים, עובדי כפיים, וצעירים מהפכנים שחלמו לישון באוהל עם דפני ליף. זה בער בתוכנו, כל אחד מהכיוון שלו. והחלטנו להתאחד ולרוץ להקים ועד. היו עיצומים, היו שביתות. אני לא קיבלתי 10 שנים תוספת שכר. אולי אתה לא עובד. אז למה אני כן מקבל עובד מצטיין? יש עובדים ששנים במגדל, והחברה הרווחית מאוד כמו שאמרתי, וזה לא משתרשר מטה מספיק. רוב העובדים במגדל מרוויחים 5,000, 6,000, 7,000. היום עובד חדש שמתחיל לעבוד, בחור צעיר או בחורה צעירה שמתחילים לעבוד, 5,500 שקל. המנכ״ל הקודם, עלות שכר שנתית של משהו כמו 4 מיליון שקל. לפני בונוסים ותשלומים לא קבועים. ועלתה כל שנה, בזמן שהוא בעצמו נתן הוראה להקפיא את השכר. שבועיים אחרי שמגדל הפכה אדומה, הגיעה התוצאה הראשונה. שתי משכורות בונוס לכל עובד. יובל ה-30 של ההסתדרות עבר בסימן של חגיגות עממיות והקמת מפעלים משקיים חדשים. מאז הייתה הסתדרות ארגון עובדים שיש לו מדינה, עברו הרבה חולצות כחולות בבניין שברחוב ארלוזרוב. העבודה המאורגנת נחלשה כמעט ונעלמה, הסכם קיבוצי הפך מילה נרדפת לבינוניות וניוון. 2013 הייתה שנת המפנה. כמעט 40,000 עובדים התאגדו. אתם המאושרים. המאושרים למה? הכירו בכם בקלות. זה אחוות חברות ביטוח? הפניקס, AIG, כלל, שירביט ועכשיו גם מגדל. יותר ויותר סקטורים במגזר העסקי הולכים ונכבשים על ידי ועדים. ויש מי שממהר להזהיר שזה מסוכן. אם ועד העובדים לא יבין היטב את הסביבה העסקית שבה החברה מתקיימת ומתחרה. הוא ימית אסון על החברה? הוא ימית אסון על הוועד ועל החברה. לחברות הייטק חייבים לזוז מאוד מהר, להגיב בשיא המהירות לתנאי השוק, ואי אפשר לבצע את אותם תהליכים מסודרים שאתה יכול לבצע בחברת החשמל. הם צריכים לשמור על החברה הזו, במיוחד במגזר העסקי, מה תעשו? מה, לא תשמרו על החברה הזו? מה, תגידו, לא מפטרים אף עובד? מה, לא זזים משום מקום לשום מקום? אבל ברור להם שהם מתחרים מול חברות אחרות שיוכלו אותם בלי מלח. להייטק הישראלי זו יכולה להיות מכת מוות. אם חלילה תהיה התארגנות עובדים מאורגנת בכל חברת סטארט-אפ בישראל, בכל חברת הייטק בישראל, אנחנו נאבד את היתרון התחרותי שלנו. זו מכה קשה לכלכלה הישראלית. אלא ש-2014 עוד לא באמצע, וכבר שברה השיאים של התאגדות. יותר מ-60 ועדים חדשים הוקמו, וההסתדרות היא מקפידה ללבות את האש. החלטתי לפטר, תקריא לניר. קראת לי? לא חשוב.
אני מאוד כועס על הקמפיין הזה של ההסתדרות. הוא מציג אותנו כאנשים מאוד לא ישרים, גזלנים, אלימים, עובדים נגד העובדים שלנו. כאילו מי מייצר להם את מקום עבודה אם לא אנחנו? אבל זה לא מאבק שהוא טבוע ביסוד הכלכלה? יש הון, יש עבודה, הם תמיד שני הצדדים. בשום אופן לא. זה בדיוק הבעיה. ההון והעבודה הם באותו צד. זה צורך חשוב למקסם רווחים. יש עוד ערכים. ואסור לשכוח את הערכים האחרים, אחרת נהיה ג'ונגל, אחרת נהיה אדם לאדם זאב. אתה אוהב ללחוץ על הנקודות שלאף אחד לא נעים שאתה לוחץ בדרך כלל. משתדל. ערב טוב. ערב טוב, טלי. אנחנו מדי, בוא נתחיל עם התגובות. כן, טלי, אז מחברת נס מוסרים לנו ערב בתגובה שהחברה שוללת מכל וכל את הטענות שעלו על ידי ערוץ 10. החברה משתפת פעולה בהוגנות ובשקיפות עם התארגנות העובדים מתחילתה, ואף הודיעה להסתדרות העובדים הכללית על נכונותה לפתוח במסע ומתן. מתחילת הדרך הקפידה ההנהלה שלא לנקוט דעה על אודות ההתאגדות ולא הפריע להתאבותה. באשר לפגיעה בתנאי העובדים, נס נקטה מהלכים מידתיים שתכליתם הבראת החברה תוך מינימום פגיעה בעובדים ובתנאי העסקתם, באמצעות השתת קיצוצים מרביים על שכבת המנהלים ושמירה על מקום העבודה של העובדים. זאת תגובה נס, זאת תגובת נס מחברת מגדל נמסר בתגובה. על פי ההסכמה מפורשת בין הנהלת מגדל להסתדרות, המסע ומתן עם עובדי מגדל מתנהל בחדר הדיונים ולא בתקשורת. עם זאת, נדגיש כי מגדל חילקה לעובדי הבונוס בסך כולל של 97 מיליון שקלים בעבור שנת 2013, עוד טרם הכירה החברה בהתאגדות העובדים, כך מוסרים ממגדל. טוב, אז אפרופו התאגדות, שביתת פתע בנמל אשדוד, שוב שביתת פתע, צריך לומר, בנמל אשדוד, ואני מבינה שאתה תקוע שם עם המון מכולות. כמה עשרות מכולות שם בלב ים. עשרות מכולות, כן. אבל זה בדיוק מתקשר לנושא שעליו אתה עושה את הסדרה הזאת. נכון. על הכוח של ההתאגדות, אבל הכוח שהוא לא תמיד כוח חיובי. נכון, אנחנו נדבר על זה גם בהמשך הסדרה, אבל היום בבוקר מכריז ועד נמל אשדוד בראשות היושב ראש אלון חסן על שביתת פתע, 13 ספינות שלא נפרקות, 2 שממתינות בלב ים, נותנים להם להיכנס, כ-9,000 מחולות שלא נפרקו בסך הכל. למה זה קורה? תלוי את מי שואלים. אם שואלים את הוועד, הם אומרים שההנהלה קולטת עובדים חדשים מבלי להתייעץ איתם. בהנהלה אומרים שהוועד בסך הכל רוצה להכניס לתוך העבודה בנמל את קרובי המשפחה שלו, להמשיך בחגיגת הנפוטיזם שאנחנו מכירים. הנזק ליום מוערך ב-3 מיליון שקלים, ומחר יצטרך בית הדין הארצי לעבודה להחליט האם לסיים את החגיגה הזאת ולהחזיר את העובדים לעבודה. ולאורך שנים הנזק והשבתות האלה גורמות לנזק כלכלי רחב לנמל, לנזק של עבודה, אבל לכל הכלכלה הישראלית. ללא ספק. בוא נדבר על מה שיהיה מחר בהמשך הסדרה, בפרק השני של מאוגדים, איך מנסות ההנהלות למנוע כמעט בכוח את ניסיונות ההתאגדות של העובדים שלהם. אבי, תודה רבה. תודה.